כלבים, כלב לבנים. עכשיו, אתם זוכרים את החשוד ההוא שהיה? עכשיו תוכלו לראות אותו עוד פעם עושה משהו חשוד אחר. בואו נראה. בואו ונראה. בואו ונראה. בואו ונראה את החשוד. בואו ונראה. בואו ונראה. בואו ונראה את החשוד. בואו ונראה. בואו ונראה. בואו ונראה את החשוד. והחשוד הוא הכלב סטיץ'. תנו לו מחיאות כפיים, הוא החשוד. סטיץ', איפה אתה? סטיץ', הנה סטיץ'. תגיד, מה, אתה רוצה שנראה את הטוסיק? זה לא יפה, לא יפה טוסיק. אוקיי, עכשיו, כלבים, כלב לבנים. כלב שמשחק עם משחק של חתול. זה חשוד מאוד, ועוד הוא רוצה לשים את זה בנעליים שלי. איו, סטיץ', בוא לסטיץ', סטיץ', בוא לסטיץ', והנה רואים אותו. טון טון. דו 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 דו. מה עושים? מה עושים? החשוד בידינו, מה עושים? עושים? החשוד ברח! בוא נתפוס את החשוד, בוא נתפוס! בוא נתפוס את החשוד! שרתי את זה! חוטי חשמל! תסתכלו, הם משוחים! הם נשוכים. זה לא טוב, זה לא טוב. לא! הכלב הרס לי את החיים. הרס לי את החיים. תראו מה הוא עשה ליד שלי. לידיים המסכנות שלי אין חשמל. אחד, נראה לכם טוב, ושתיים, נראה לכם שזה טוב מה שהוא עושה לי הגלב הזה. נראה לכם, נראה לכם מה זה אמור להיות. הוא אפילו קרא לי את המקדם. הבגדים, הבגדים שלי, הבגדים. תראו, זה הבוקסרים שלי. לא! הוא הרס לי את כל החיים. מה אני עושה? הכלב הזה. הוא הולך לבית הסוהר בלי שום יופי, בלי שום תואר. הכלב הזה הולך לבית הסוהר. יואו, טוב, עכשיו זה ביד הולך לבית הסוהר.
אוקיי, אפשר להניח שעוד מעט כלב זה הולך לבית הסוהר, וזה לא יהיה טוב לאף אחד. ביי. הנה הכלב יושב בכלא. הכלב נרשם למעצר. איזה קוצר נשימה. כאן אנו רואים דבר זה מולנו. עכשיו תסתכלו, אפשר לפספס. אוי לי, אוי לי, אוי לי. אוי, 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 אוי. טוב, הכלב הזה הרס לי את הנעליים, אז אני ארוס אותו. אין עליי. אוקיי, אנו עולים איתו למעלה, ונראה איזה צורות עושים. אז מעט בכלבים, כלב לבונים. כלבים, כלבים, כלב לבונים, הם כלבים. יש כאן כלב חשוד במינו. תגיד היי. לקוק, לקוק, לקוק. יוהו, איזה כיף, ותינוק. יש לי תינוק, שנולד עשרה בלילה. בן שלוש חודשים והוא אוהב אותי, בן שלוש חודשים והוא אוהב אותי. הוא כל כך חמוד ואיזה פיצוץ. זה השיר שלנו בים קיטות, ים קיטות. אז תגידו לי מה נשמע איתכם, אז תגידו לי מה נשמע איתכם, אז תגידו לי מה נשמע איתכם, אז תגידו לי מה איתכם. ביי. אתם יופיפים. אז ביי. היי, הגענו לסוף הפרק של הפרק הראשון שלנו בשנה. עכשיו, למדנו את הכלב הקטן והחמוד הזה להיות מעולף וטוב לב. עכשיו הוא הכלב הכי טוב והכי ילדותי והכי שמח והכי חברותי והכי בנו שבעולם. עכשיו תסתכלו איך הוא מוקד איתי. אוקיי, עכשיו לשיר שלנו. כלבים, כלבים לבונים, הם כלבים ככה עמודים, הם פושעים וטובים ורעים ורעים וטובים ורעים. כלבים, כלב לבונים. לכלב הזה קוראים סטיץ', הוא בן שלושה חודשים. אולי קצת יותר, אבל הוא חמוד כמו אנושים. עכשיו הוא כלב חמוד וטוב, קודם הוא היה פושע. הרס את הנעליים ונשך את הידיים וגם את הראש. השיער נהיה מלא קשרים מתישהו בסביבה. עכשיו הוא כזה חמוד תמיד, כזה שבא פינה. וואו!